בדיקת קרסים חיצונית. מצווה שלא לאכול טרפה. בעיית נקובת הקרס. אי הבהירות גורמת לחומרות ולפסילות רבות ומיותרות, וכן להפך. הדבר אינו חדש. צריך ללמוד ולהבדיל ביניהם. במה מדובר? סוף החורף, העשב מועט והבהמות נאלצות לאכול דברים שבדרך כלל לא נגעות בהם, דבר הגורם להתנפחות הקרס. יש מקומות שדוקרים הקרס במכשיר חד לשחרור גזים או פעולת מנע על ידי שמזריקים חומר כימי לתוך הקרס דרך הדופן. התוצאה, נקובת הקרס. מקום החדירה בדופן הבהמה, מה שקראתיו המשולש. המשולש מבחוץ, המקום שדוקרים בקרס. צד שמאל של הבהמה, מרכז המשולש. מיקום מערכת העיכול מצד גב כשהבהמה תלויה ברגליה. הקרס בצד שמאל. טרפות נקובת הקרס ידועה לעוסקים בהוראה ובכשרות, והדחיפות לחומר מרוכז ומתומצת נחוץ לכלל העוסקים במלאכת הקודש, ובפרט בצד המעשי בשחיטות חול. ההתייחסות לתופעת הדקירה מסכין דוקרן ידועה לרוב העוסקים בכשרות, אולם תופעת הזריקה לא הייתה מוכרת, ואני מודה לשם שעזרני וזיקני א', להשכיל ולהבחין בקביעה שנותרת במשולש מבפנים, ושלאחר מכן קרטיב זייגר משום הדמיון ביניהם. ב', וכן מודה לשם שעזרני להגיע לשיטת הפרדת העורות, שיטת בדיקה חדשה להסרת ספקות לחלוטין. זייגר במשולש מצד פנים. תגליטור נקובת הקרס מכיל. חלק ראשון, אמצעים העומדים לרשות מגדלי הבקר והשימוש בהם. חלק שני, צורות שונות מדקירת סכין, דוקרן, שמופיע במשולש, בדופן בתוך הבהמה בצד שמאל. חלק שלישי, צורות שונות מדקירה על ידי מחט במשולש, בדופן בתוך הבהמה וכן בקרס. חלק רביעי, סרטון עבודה במפעל כפי שהמציאות כעת מחייבת. חלק חמישי, מחקר והבחנה, שיטה חדשה להסרת ספקות לחלוטין, שקראתיה שיטת הפרדת העורות, וכן השוואה בין קרס שנקב ללא נקב. חלק שישי, מצבים שאפשר לפגוש בקרס ואינם כלום. חלק שביעי, תוספות חשובות בסרטונים ותמונות. חלק ראשון, אמצעי דקירה שימושיים. א', סכין, דוקרן, מוזכר בפוסקים, בשימוש רב, זול, מהיר וזמין, משמש כפתרון מיידי במצב קריטי. ב', זריקה. לפני כשנתיים ומחצה הוא חל בשימוש ונמצא בעלייה, משמש כאמצעי מנע. דרכים נוספות שאינם בכלל דקירה. 1. פרופלור בשימוש מועט מוגבל בזמן. 2. ריסוס העשב, אספסת וטלטן, כמעט ולא בשימוש, יקר וכלים כבדים. 3. קצירת העשב הנזכר לעיל, השארתו לפחות 3 שעות במקום, כמעט ולא בשימוש, הרבה עבודה.
4. כדורים בארצות הברית אינם בשימוש בדרום אמריקה, יקר מדי. חלק ראשון. סכין לנקיבת קרס הבהמה דרך המשולש. משמש לדקירת הבהמה הנפוחה דרך המשולש לתוך הקרס. עם הגזים ניתז גם פרש בחוזק. דוקרן. השפופרת מולבשת על הדוקרן, נועצים במשולש לתוך הקרס ושולפים את הדוקרן. נותרת השפופרת תקועה במשולש כאשר הקצה הרחב צמוד לעור מבחוץ. גזים משתחררים. חוד הדוקרן. מכאן נוקבים את הקרס בכלים חדים לסוגיהם. שפופרת, הצד שנדחף לחלל הקרס. שפופרת, הצד שנשאר מבחוץ. סימן שנותר מדוקרן במשולש בצד פנים. קרס מבפנים, סימן מדוקרן. מזרק תעשייתי, משמש להזרקת חומר בבהמות באופן מתועש. משולש, מקום נעיצת הזריקה. מחט המזרק, אורך כ7 סנטימטר, קוטר 3 מילימטר, מוחדר לקרס דרך העור במשולש. זריקה, מבט מאחור. הקרס מונח בצד שמאל. החדרת זריקה לקרס דרך המשולש. פרופלור, מוחדר לקרס דרך הוושט. משחרר חומר בתדירות קבועה ועל ידי כך מונע הצטברות גזים בקרס. חלק שני, מראה משולש תקין וטבעי, וכן קרס תקין וטבעי. מרכז המשולש. מראה של משולש בדופן הבהמה, טבעי ותקין. הנה עוד אחד. ושוב עוד אחד. מראה של הקרס, מראה טבעי, שוב. קרס מראה טבעי, המקום שבדרך כלל נוקבים בקרס. דוגמאות מדקירת סכין דוקרן. חומרים כימיים מתוכן הקרס נשפכים בצדדים וגורמים לאינפקציה רחבה. נוצרים קרומים שמדביקים הקרס לדופן. קרס דבוק במשולש. משולש וקרס דבוקים. המשולש לאחר ניתוק הקרס על ידי סכין. הקרס ששייך לאותו משולש, משולש אחר, סימן שנותר לאחר ניתוק בסכין. הקרס ששייך למשולש. שוב, משולש, איך נראה לאחר ניתוק בסכין? אותו הקרס שירד מהבהמה הזאת. חלק שלישי, דקירת מחט. דוגמאות מדקירת מחט בדופן ובקרס. במקום הדקירה לא יוצא פרש, אבל נראה שהחומר המוזרק הוא הגורם לתופעת הזייגר. יש מצב של כ1% שבמשולש אי אפשר להבחין, ולכן צריך בודק קרסים. בקרס ובמשולש מופיעות צורות שונות. בדיקת המשולש על ידי בודק פנים ובדיקת הקרס על ידי בודק קרסים מבטיחה שליטה מלאה ב100% ובתנאי שהבודקים מומחים. צורות של זייגר. זייגר במשולש, אמנם קטן אבל מנקב. זייגר גדול מאוד במשולש. שוב, זייגר קטן, צריכים טביעת עין. זה יכול להופיע בפינות מסוימות של המשולש וגם לחרוג מהמקום של המשולש. לכן צריך לראות ולהתנסות.
חלק מתופעת הזייגר על הקרס. שוב רואים פה נקודה. זייגר על הקרס, כשפותחים מבפנים רואים שמש ותפירה. שוב סימן נוסף, יש כל מיני סוגים, פשוט צריכים טביעת עין. אם יש ספקות, נגיע בעזרת השם לחלק החמישי. חלק רביעי, סרטון בעבודה. בדיקת הקרס מצידה הפנימי היא המדויקת. מאחר וישנם מפעלים שלא מאפשרים זאת, צריך לבדוק משני צדדים. א', המשולש בגוף הבהמה, ב', הקרס עצמו. אופן הבדיקה: 1. מימין לבהמה בוחן המומחה את המשולש בדופן שמאל בתוך גוף הבהמה. 2. ומצד שמאל בוחן מבחוץ את הקרס במקום שצריך. בסרט רואים בודק קרסים בוחן את המשולש בתוך גוף הבהמה, וכן בוחן מצד שמאל את הקרס במקום שצריך. בודק פנים הוא שצריך לבדוק את המשולש, כמובן לאחר הכשרה מתאימה, ואת הקרס בוחן בודק קרסים. מראה משולש טבעי. מראה קרס טבעי. קרס נדקר בסכין. קרס נוסף מסכין. תופעת זייגר במשולש.
חלק חמישי, חקירה והבחנה. שתי עורות הכרס דבוקים ביניהם, וכשנגרמת פציעה הגוף מתחיל באופן טבעי בתהליך ריפוי עצמי. באותה נקודת חדירה נוצר קרום חזק ועבה. ניתן להבחין בזה בקלות בהמשך. אם יש ספק למאן דהוא, אפשר להפריד את שתי עורות הכרס ולבדוק. אם יש קרומים ביניהם כפי שנראה בהמשך, סימן שהכרס ניקב. אם אין, סימן שהכרס לא ניקב. תהליך ההפרדה פשוט והתוצאה מדויקת. בהמשך נראה השוואה והדברים ברורים. מראה של כרס תקין. לאחר הפרדת העורות רואים שאין קרומים. איך נראים הקרומים בכרס שניקב? הקרום שהתהווה במקום הפציעה. כרס צד חוץ. 1. לא מבחינים בשום סימן. 2. בדופן הבהמה מבפנים במשולש הופיע סימן. אותו כרס צד פנים. 1. רואים הסימן מבפנים. כרס דקור לאחר הפרדת העורות. עור פנימי. הקרומים שהתהוו בין שתי עורות הכרס לאחר הדקירה. העור החיצוני. דוגמה נוספת, כרס צד חוץ, לא מבחינים בשום סימן, בדופן הבהמה מבפנים במשולש הופיע סימן. כרס מצד פנים, רואים הסימן מבפנים. כרס דקור לאחר הפרדת העורות. עור חיצון. 1. הקרומים שהתהוו בין שני עורות הכרס לאחר הדקירה. למטה עור הפנימי. אותו כרס מצד פנים מבחינים בדקירה. כרס צד חיצוני מבחינים בדקירה. צריכים טביעת עין. אותו הכרס לאחר הפרדת העורות מבחינים בגוש שנוצר וברקמת חיבור. אותו הכרס לאחר ההפרדה ניתן להבחין בשקע וברקמת חיבור. חתיכת כרס לאחר הפרדת העורות. הפרדת עורות בקרסים נקובים ובקרסים לא נקובים. בכרס לא מבחינים בכלום, במשולש הופיע שקע קטן. נראה מה יש בצד הפנימי.
רקמת החיבור בין שני העורות של הכרס לאחר ההפרדה. חתיכת כרס נוספת לבדיקה. מהצד החיצוני של הכרס לא רואים כלום. במשולש הופיע הסימן. מצד פנים של הכרס רואים את הסימן. רואים בבירור את הרקמה הרירית. אין כאן מה לטעות. חתיכת כרס נוספת. רואים איך זה מבפנים? רואים גם מבחוץ? יש את הסימן הקטן. אף על פי מה שרואים, נפריד את שני העורות ונראה מה קורה בפנים. אפשר לראות את הקרומים שנוצרו בין שתי העורות. חתיכה שניקב עם קרומים וחתיכה שלא ניקב.
רואים בבירור את הקרומים שנוצרו בין שתי העורות של הכרס. בוודאי שניקב. הכרס מצד פנים. מראה כרס תקין לאחר הפרדת העורות. אין קרומים וקל יותר להפרדה. לאחר הפרדת העורות רואים את הכל נקי, גם צד הבשר וגם צד העור. הצד הפנימי של הכרס רואים אותו שהוא נקי, אין עליו לא צורת שמש ולא צורה של תפירה כלשהי, חלק ונקי. שוב רואים חתיכת כרס מצד חוץ, רואים מצד פנים לאחר הפרדת שתי העורות, הכרס הוא תקין. הצד הפנימי של הכרס, הצבע הלבן שרואים זה כתוצאה מחיכוך של הציפורן בצד הפנימי. דבר כזה כשקורה זה שום דבר, הכרס הוא תקין. שוב חתיכה נוספת של כרס מצד חוץ, רואים חלב. הסימן הזה הוא שום דבר. הבהמה הזו יכולה להיות חלק. צריך לדעת להבחין בין ניקב ללא ניקב. הווה אומר אם לפסול או לא. אם יש קרומים, סימן שניקב. אם אין קרומים, סימן שלא ניקב. לאחר הפרדת העורות רואים שהכל תקין. הספקות נעלמו לחלוטין. אין צורת שמש או כעין תפר לאחר פציעה. כרס תקין. בהמה זו יכולה להיות חלק. הכרנו את שיטת הפרדת העורות וכעת נראה השוואה נוספת קצרה.
דוגמאות על הכרס ובמשולש שאינם כלום. התורה חסה על ממונם של ישראל, וכשם שאין להכשיר את הטרף, כך אין להטריף את הכשר. אין צורך להחמיר ולפסול מראות שאינם בכלל נקובת הכרס. מראה זה שום דבר. העור מגיב בהתכווצות לפי צורת הלחץ עליו. מיד נראה. דוגמאות נוספות לכרס שלא ניקב.
הנתונים הבאים מתייחסים למפעל קולוניה אורוגוואי חודשים מרץ-אפריל 2008. נתונים שנבדקו. 1. ב4 שנים האחרונות ממוצע של 3% תקורות. 2. אחוזי תקורות במרץ-אפריל 2008. א', דקירות מסכין דוקרן 2.83% פלוס 4.28% מזריקות. רואים עלייה ל7% תקורות. ב', 10 ימים בין 10% ל-18.4% תקורות. ממוצע יומי של 14.3%. הבעיה הופיעה גם בפילות, אולם בפסטו פי 2. בסרט ראינו ריכוז מתומצת של בעיית נקובת הקרס וכן פתרון לספקות. נבדקו מאות אלפי בהמות על מנת להגיע למסקנות הללו, וברוך השם שעזרני וזיקני להגיע לשיטת הפרדת העורות ולקיים בזה מצווה שלא לאכול טרפה. הערות, שאלות, טלפון 054-498-1683. המחבר, יאכלו ענובים ויסבעו. חלק שביעי, תוספות חשובות בסרטונים ותמונות. דוגמאות נוספות לקרס שניקב. בודק קרסים מבחין בבעיה. לבודק פנים לא הייתה אפשרות להבחין בזה. דוגמאות לקרסים נקובים שנפסלו על ידי בודק קרסים ספציפי. לבודק פנים לא הייתה אפשרות להבחין בזה. סט מספר 1, קרס נקוב. סט מספר 2, קרס נקוב. משולש פלוס קרס. מראה משולש וקרס שנקבו מסכין.
מראה משולש וקרס שנקבו מזריקה. לפני כשלוש שנים וחצי פסלתי נקובות הקרס במרכז ארגנטינה, וכבר לפני כ4.5-5 שנים פסלתי נקובות הקרס באורוגוואי. אמנם היה רחוק ממיעוט המצוי, אולם לפני כשנתיים ומחצה עלו כתוצאה מזריקות אחוזי נקובת הקרס, ולפני כ7-8 חודשים עברו את מיעוט המצוי. עם כל זה אפשר לקחת בשר חלק מהודר מארגנטינה ובפרט מאורוגוואי, ובלבד שילמדו וידעו איך לבדוק את המשולש בגוף הבהמה ואת הקרס במקום שצריך בצורה נכונה. על כן, כל הרוצה לספק בשר חלק מהודר ומעוניין להתרחק מן הספקות ומן המחלוקות, חייב למנות בודק קרסים שהתמחה לתפקיד זה, ללא שום קשר לתפקידו של בודק פנים. על כן, כל החרדים לדבר השם ורוצים להשתמש בשר חלק מהודר, מומלץ וצריך לברר אם הבשר נבדק על ידי בודק קרסים שהתמחה בבדיקת קרסים, ללא שום קשר לתפקידו של בודק פנים. כי ללא בודק קרסים ייכנסו כ1% נקובות הקרס ויוחתמו כבשר חלק מהודר, מאחר וישנו מצב שסימני ניקוב מופיעים בקרס בלבד ולא ניתן להבחין בהם במשולש, ולכן בדיקת בודק פנים בלבד ככל שיתמחה אינו מועיל עבור כשר, ובפרט לא עבור חלק מהדרין, וחובה למנות בודק קרסים באופן ספציפי ובכך לחסות בצורה מוחלטת את הבדיקה. על כן צריך להכשיר בודקי קרסים שילמדו ויתמחו בעניין נקובת הקרס היטב היטב, ורק כך בעזרת השם ורק כך בלבד אפשר להינצל מן הספקות. אין אני מתיימר להכניס את ראשי בנימוקי גדולי הפוסקים, הללו מתירין והללו אוסרין, אך בוודאי לכולי עלמא אי אפשר להחשיבו בגדר חלק. הבאתי את בעיית נקובת הקרס ופתרונה מהצד המעשי, כפי שאנו העוסקים במלאכה נפגשים בה. השם ברחמיו יצילנו ממכשלות ויסייענו על מעשה רצונו, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידינו. הדיסק מופץ חינם לכל דורש למען הכשרות ולהגדיל תורה ולהאדירה. מצפה לישועת השם, המוציא לאור שוב שלמה עוזרי בן לאדוני אבי מורי ורבי שמואל אלעזיירי זכר צדיק לברכה. ירושלים תיבנה ותיכונן במהרה בימינו, אמן.